לילה טוב לכם, חדשות היום הזה. גם הלילה אנחנו פותחים עם עוטף עזה, שם כוננות גדולה לקראת מחר, אירועי יום הנכסה. הערב מפרסם צה"ל את התיעוד הזה שנוכל לראות מיד, תיעוד הערכות של חיל האוויר לקראת תקיפה נרחבת מחר, אם וכאשר יידרש לה חיל האוויר, במידה ויהיה גם ירי של רקטות מרצועת עזה לעבר ישראל מחר במסגרת הסלמה מדוברת. הפלסטינים מתכננים גם מחר פעילות רבה סמוך לגדר, ואנחנו אומרים עכשיו שלום ולילה טוב לדוקטור רון שלייפר. שלום, לילה טוב לך. שלום. דוקטור רון שלייפר הוא חוקר לוחמה פסיכולוגית מבית הספר לתקשורת באוניברסיטת אריאל. אנחנו ראינו הערב במהדורת חדשות 2 את אותו תיעוד שמוציאים היום הפלסטינים, ודאי בארגון חמאס, בדמות אותם פלסטינים לבושים במדים של אסירים יהודים, משהו שמזכיר לנו את הימים ההם. אל מול זה אנחנו רואים את התמונות שדובר צהל מוציא היום כמסר מאוד חריף לחמאס. מלחמה פסיכולוגית בין שני הצדדים לקראת מחר? כן, בהחלט. היא לא לקראת מחר, היא כבר בערך בין 40-50 שנה, באופן מאוד אינטנסיבי. ערפאת ב-68 אמר, אנחנו ננצח את הישראלים. זה אני אומר אחרי שכשל הניסיון למלחמה פיזית במלחמת ששת הימים, אז אומר, אנחנו נצח אותם בעזרת שני דברים, הרחם הפלסטינית והלוחמה הפסיכולוגית. חרבל נפסיה, כן, לוחמה בשימוש באמצעים להשפיע על הנפש. אין שום חדש, ב-82 זה היה ילדי RPG, ב-87 זה היה ילדי האבנים, ב-2000 זה וכולי וכולי, עד לא, היום. אבל כשאנחנו מתקרבים לאירועים כאלה משמעותיים, דוגמת זה שאמור להאריך מחר, אז החומר הזה שיוצא היום מרצועת עזה, והתמונות האלה שיוצאות מכאן, שכל צד בא בעצם לשלוח, בא בעצם מבקש לשלוח מסר של הרגע האחרון לצד השני? כן, זה התיאוריה, זה הביצוע המרכזי של קמפיין. קמפיין פועל בהדרגה לקראת פיק, אחר כך הוא יורד, ואחר כך, וזה הפלסטינים הצליחו לעשות באופן פנטסטי, להציב את העניין שלהם מסך כל אלפי האג'נדות שמטרידות את שלום העולם במשך כל כך הרבה שנים וכל כך הרבה, באופן כזה אינטנסיבי. ועכשיו לקראת העניין של מחר, ויצאנו בלחץ, מה יהיה מחר, והצבא, וביטול מילואים, וזימון מילואים, ביטול חופשות וכדומה. וזו המטרה, ועוד להטיש, ועוד להטיש, ועוד פעם, וזה יהיה על ריק, כיוון שהפלסטינים משחקים את המשחק שמשחקים כל הארגונים שנלחמים את, מיישמים את תורת הגרילה. כן. וזה אסור למשוך חזק מדי בשרשרת של היריב, שלא יחנק. ויכול להיות שזה מה שקרה לחמאס בשבועות האחרונים, שחלק מהאירועים יצאו מכלל שליטה, ואולי במידה מסוימת, הרי גם חמאס מבקש להעביר כאן מסר, לא רק לעולם, אלא גם לפטרונית הגדולה שלו, איראן, שהאירועים האלה, הנה, אנחנו מצליחים להעלות את התודעה, ומצליחים להשיב מלחמה נגד האויב הציוני, תנו לנו עוד כסף. יכול להיות, זה בממד הקטן, כן? אם אתה מסתכל על התמונה הגדולה, אז אתה רואה איך מנהלים קמפיין. הקמפיין הזה כבר רץ כחודש, ובדרגות שונות של אינטנסיביות. כשאתה מנהל קבוצה גדולה של אנשים, של עשרות אלפים, אתה לא יכול להגיע לשליטה מלאה, ולכן קורים דברים שלא ציפית, אבל ככל שאתה מאורגן יותר, מוכן להקריב יותר ברמה הצינית ביותר של ויתור על חיי אדם, כיוון שזה תורם למהפכה, אז זה מה שעושים. מה אפשר לומר על השימוש בילדים שראינו נעשה לא מעט בשבועות האחרונים סביב האירועים מהגדר? ראינו את הכל או שהרע מכל עוד לפנינו? זה לא עובד ככה. זאת אומרת, תראה, שוחחתי פעם איזה מומחה בריטי לנושא של השפעה במדיה החברתית. הוא אמר, תראה, אני יכול להפיק לך סרטון ויראלי. אמרתי, מה זה אתה תפיק לי סרטון ויראלי? סרטון, זה יוצא סרטון, והוא הופך ויראלי. הוויראליות היא תוצאה ברשת, כן. הוא אומר לי, אוי, כמה שאתה תמיד.
עכשיו, לענייננו אלה, זה כבר באינטיפאדה הראשונה, דצמבר 87, ובוודאי אחר כך, הכל תוכנן כדי לראות את הספונטניות. אין פה שום דבר ספונטני, הכינו את זה במשך חודשים ארוכים, גם בעזה, אני מניח גם בטהרן, גם בארצות הברית, ותכננו את כל המבצעים האלה. איפה היו תוכניות המגירה של צה"ל? אני רק יכול לנסות לנחש, אבל כאשר המידע התחיל להתגבש, אז הביאו את הצלפים, כן? אבל אף אחד לא טרח לדאוג איפה אולי לצלפים תהיה מצלמת וידאו, כפי שעשו הצלפים העיראקים שגירשו את ארצות הברית מעיראק באותה טכניקה. וזה חבל, כיוון כן, שבישראל... זה מחזיר אותנו גם לביקורת שיש על ההסברה הישראלית כחלק, כמובן, כתוצאה מהמהלך הזה. זה תמיד תהיה ביקורת, זה באופן מבני, זה תמיד תהיה ביקורת, כי זה אף פעם, יש דרישה יותר מדי גדולה מהלוחמה הפסיכולוגית שתבין. אבל מה שהפלסטינים רוצים זה רק ליצור אווירה של התמוטטות. הרי הם לא יכולים להביס את מדינת ישראל. והטיפשים האלה, החמאס, לא עושים לפי כשיב שעשה פתח כל כך הרבה שנים, רק את השלב הבא ורק זה והכל יהיה בסדר אחר כך, אלא הם רוצים להשמיד. כן? אז בוודאי שאף אחד לא יקנע לדבר כזה. אבל הזמן האסלאמי הוא הרבה יותר ארוך מהזמן המערבי הדמוקרטי. הרעיון הוא להקות מכה, אל תדאג, עוד שנה יבוא כן. גל נוסף. דוקטור רון שלייפר, תודה רבה שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך. בשמחות.